לחיים זו חסר לביאלו שמחה במידה לשותנו וזוכנו סלם ולך ויחונך יישא אדוני פניו אליך. יש בך בפנים משהו או אין בך שום דבר? זאת חנוכה מן כולו, כי הרי זה המשפט האחרון בספר זמנים שלו. אולי הוא רוצה ללמד, הוא הגיוני, מכיוון שנס החנוכה הוא האחרון. אמר רבי יוחנן אדם לא, אומרים לבן אדם, שמע, אתה יודע שזה עשוי מג'וקים, מיד נזרוק את כל הדבר הזה, נכון? זה נפש קצה. אבל אם אתה מדבר על בכור, בכל זה בשר מצוין, יכול להיות בשר מוחמד, על החי. טבלים, זה סלט מצוין, פשוט לא יתרח. לא יחזיר להם הדמים, הרי מה הוא עשה? בואו נגיד, מה עם האחרים? ידע אנח כל דו, מה עם האחרים? החלק הראשון היה טוב, הרב, ראית את למפי? זה היה קצת משערים מלמעלה, אבל בעיקרון, שהוא קודם כל בכלל להגיד אחרים, שזה שאתה באמת יזמתם משהו ועשיתי זה דוגמה מצוינת. אתה יודע, נולדתי לעצמי. מי בא לה? הסרט זה ביוזמתי. אני כאילו חושב העלו את הרעיון של אבל אתה לא חושב שזה קצת אז שימו את שילו במקומך אתה יודע, טדי אין מקום, אין מקום